שחור לבן, אנחנו כאן בעוד תוכנית, שלום ערב טוב אבי. ערב טוב משה. בלי ועדת אתיקה בבניין, אתה מרגיש משוחרר יותר לומר את אשר על לבך גם בשבועות טעונים כאלו. במיוחד בפרשת וישב, כשיש הרבה שנראה שהם הולכים בדרך לשבת. כן. גם על זה נדבר. אוי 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 אוי, זו הייתה בדיחה, אה? קצת עצובה וכואבת. שחור לבן, מתחילים. טוב. מה נתחיל? מה, בוא נדבר על הפיגוע קודם, העבירה קצת רצינית. ראית את התגובה של רם? כן. תגובה מדהימה, אתה יודע מה? אנחנו מיועדי מנסור עבאס, והיו לנו גם שעות איתו. אוהדי, אנחנו... אהבתי את התהליך שלו, שהוא בא ודיבר, אבל בוא נראה את התגובה. כן. כן. אתה אמון על הקראה מתוך הטלפרומטר, בבקשה. לא, אחרי עשורים שרם התנגדה וגינתה, פעלה כדי למנוע חפים מפשע בשני הצדדים. אתה מבין את העניין הזה? חפים מפשע בשני הצדדים. יש פה מחבל שרצח, יש פה אזרח חף מפשע שנרצח. חפים מפשע בשני הצדדים. אתה יודע למה הם עושים את זה? אני אומר לך... כי הם יכולים. זה פחות ממה שראינו ממנסור עבאס במהומות בלוד, שהוא הלך אז עם יאיר רביבו וגינה את הצתת בית הכנסת. והציע עזרה בבנייה מחדש. וזה קורה בגלל שהוא מרגיש חזק, והוא מרגיש שהוא פשוט לא צריך לתת מעבר. והנה נראה את נתניהו... בבקשה. פעם, התנועה של האחים המוסלמים הוציאה איזו הודעה רפה, רק בעברית כמובן, שמגנה... מכירים את זה? מגנה אלימות מכל צד. אנחנו כבר מכירים את האמירות האלה שלא אומרות כלום. אני דורש מרם לגנות באופן מפורש, גם בעברית וגם בערבית, את פיגוע הרצח בירושלים. ספוילר, הם לא באמת הולכים לגנות, ונתניהו לא באמת מלחיץ אותם. הם על הסוס עכשיו, הם עושים כל מה שהם רוצים, ובא להם, כי הם פשוט יכולים לעשות את זה. זה המצב. אני מקווה אבל שאנחנו לא הולכים כאן לעוד גל ואירועים של אינתיפאדת הסכינים, שנראה פתאום בירושלים מאומות, עם כל הסיפור סביב הר הבית, וצריך לקוות שהתבערה כאן בתוך הבניין לא תזלוג. אגב, זה מדהים, כי לפעמים כל גל של פיגועים מגיע אחרי שבאים ועושים משהו שהערבים כביכול, לפי התיאוריה הזו, מרגישים נפגעים. והנה פה יש ממשלה שמשקיעה בערבים 50 מיליארד שקלים, ונותנת להם כל מה שהם רוצים, ודווקא עכשיו פתאום הטרור גואה, משהו פה בלוגיקה סותר כל מה שהסבירו לנו. כשאתה מכליל ערבים, זה כמו שיחלילו לך חרדים, יגידו לך נותנים לחרדים, אז למה נטור הקרתא מתפרים? אתה יודע, גם ההכללות האלה הן פוגעות שלא בצדק, בוא נעבור מכאן במעבר חד למגפת הילדים. אתה שמעת על מגפת הילדים? כן, בטח, הייתה לנו מגפת הדלתא, מגפת הילדים, אתה יודע, יש משהו... בוא נראה מה אומר ראש הממשלה. רק שנייה, לפני ראש הממשלה, אוקיי. ואז נדבר. בבקשה. הוא בפתחו של מה שמסתמן כגל תחלואה של ילדים. לשמחתנו, אנחנו נשארנו עם אצבע על הדופק, גם כשהמגמה הייתה חיובית, ולכן אנחנו ערוכים. חידה. מה יהיה הכינוי הבא לגל הבא, שהקופירייטרים במשרד ראש הממשלה יעניקו לגל הקורונה הבא? יש לי רעיון. מגפת נתניהו. אולי מגפת נתניהו. או סתם, מגפת הציבור הטיפש. פשוט הם מתייחסים לציבור איך הם, בעצם בסאבטקסט, אומרים, תשמעו, הציבור לא טיפש, הציבור אידיוט. אנחנו יכולים להסביר לו שפעם זו מגפת דלתא, אחרי זה מגפת הילדים, כמו שאתה אומר, אולי השלב הבא מגפת נתניהו. יש משהו שמזלזל באינטליגנציה הציבורית, כשהם באים ומשווקים לנו את זה. אני נבוך כשאני רואה את זה, אני פחות מתרגז. מצד שני, בוא נאמר שהממשלה הזאת מגלה דווקא בגרות, כשאתה מדבר על... החלת מתים, אתה מתכוון? לא, במישורים אחרים, על אחד מהם דיברנו שבוע שעבר, אתה זוכר, אני אמרתי לך, כאן היא מתנהלת נבון בנושא הטורקי, הביאו מס טורקי עם הזוג הזה שהצליחו להביא אותם בלי רעש וצלצולים, כן? כן, בלי רעש וצלצולים, בלי הפסקה, בלי רעש הזה מצלצל לנו באוזן. אני חושב שהם מתנהלים יחסית בסדר. אתה רואה שבלי סגרים ובלי הגבלות אנחנו במצב טוב יותר מאשר בעולם. מה זה טוב יותר? 1,700 מתים, 1,600 מתים, זה מצב טוב יותר. אז כבר דיברנו על זה ולא נחזור שוב לאותו ויכוח. אבל מה שקורה כאן, בשורה התחתונה, מה שקורה כאן, שאנחנו בסופו של דבר, בנט נמצא במלכות, כי הוא רואה שכל מה שהוא רואה, כדבר טוב שהוא עושה, שום דבר מזה לא מחלחל, לדעת הקהל. להפך, אני רואה משהו אחר. שום דבר רע ממה שהוא עושה, לא מחלחל לתקשורת, אתה יודע, זה גם משהו. אולי זה חוק הכלים השלומים. כן. בוא נעבור קצת לדבר על האתיקה של חברי הכנסת, ועדת האתיקה שמיקי לוי כל כך מתאמץ להקים, אתה יודע מה האבסורד בזה, יושב ראש הכנסת. אל תקרא לו מיקי. כן, אל תקרא לו מיקי. יושב ראש הכנסת בשבילך. מדובר, יושב ראש הכנסת בשבילי ובשבילך. כבוד יושב ראש הכנסת. אבל מדובר,
עם הרבה כבוד, באחד מחברי הכנסת שבקדנציות הקודמות היו מהצעקנים, הברוטליים ביותר. בוא נראה תמצית, תזכורת קצרצרה ממיקי לוי הקודם. אני קורא אותך פעם שנייה. אין לי מילה אחרת להגיד לכם. כן, תראה אותך. אני קורא אותך פעם שלישית. אתם אפסים. בואו נעזוב כאן בקיבין עם עד כל הוועדה. תקומו. וואו, מה קרה, מיקי? אנחנו לא נשארים. תודה, מיקי. אם אתה רוצה לצאת, תצא. אנחנו לא נשארים בקורא. אז תצא. אנחנו לא עובדים אצלך. נמאס לנו ממך. כולם אחוז. כבוד היושב ראש, רגע, אתה דיברת על כבוד היושב ראש, אני מוכרח לחזור בתענוג על כבוד היושב ראש והמחזות של הרבה כבוד שראינו פה. אגב, אבל אני חייב לומר שהוא תמיד העלה חיוך על פני כל מי שנכח באולם, יש לו איזשהו חיוך. ודודי אמסלם לא? גם דודי אמסלם, כן, צריך לומר. עם הרבה כבוד. אבל הוא בעצמו אמר שהוא טעה, מודה ועוזב ירוחם. יודע. הוא בא לשקם את כבוד הכנסת. אבל מי זה שמודה והוא טעה יכול לעמוד היום ב... בתפקיד המטיף לאחרים על... זה עוד מה שנקרא, תמתין עוד תקופה עד שהארכיון קצת יימחק. שגדולי המטיפים... הם נתפסים בכלכלתם. מיד אנחנו עוברים למרואיינים שלנו, שכבר ממתינים כאן בתורם באולפן. על הקווים. ממתינים על הקווים. בבקשה. מתחממים. ועכשיו איתנו סגן שר הבריאות לשעבר, חבר הכנסת יואב קיש, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. ערב טוב, פעם ראשונה אצלנו, ברוך הבא. כן. בוא נפתח דווקא עם משהו שנדלג עליו בהמשך. משפט נתניהו, לא התייצבת היום בבית המשפט, כמו מרבית חברי הכנסת ושרי הליכוד לשעבר, האם זה בגלל שגם אתה מבין שהדעת לא נוחה עם מה שעולה בימים האחרונים עם סיפורי הצמידים והמתנות? ההפך. אני חושב שיש פה תפירת תיקים, אני חושב שיש פה עלילת דם, אני לא רואה שום דבר אמיתי במה שקורה, אתה רואה איך עד אחר עד, התביעה מתרסקת, אתה רואה איך כל הדבר הזה תפור, וזה אם אתה כבר שואל עניינית. זה התחיל מישוע שהתגלה כשקרן וכמי שנותן, מה שנקרא, להרבה מאוד אחרים, מבוז'י או אחרים שהיו באותה, לבנט. מברגר וכן. העמדה של התביעה מתרסקת בבית המשפט, ולכן ההפך. אבל זה סיפורי הצמידים. לשאלתך עכשיו, אני מהבוקר פה בכנסת ברץ ומנסה לפעול לטובת ייעול כל התהליכים פה, מגיע להסכמות בין... אז עזוב את עבודת הכנסת, תכף נגיע לזה, אבל אבי שואל... אז יש לי הרבה עבודה... לא, אבל אבי שואל על סיפור הצמידים. יש פה, אתה יודע, ברמת לפחות, עזוב את הפלילי, רמת הנראות הציבורית, כל הסיפורים על המתנות ומתנות ומתנות, וצמיד בשווי 50 אלף דולר, זה מתיישב לך עם מנהיג בסדר גודל כמו שאתם מציירים את נתניהו? אני אומר לך שלמה הצמיד הזה לא היה? גם בעבר בדקו, הכל נגמר. אני לא יודע מה בסוף נגלה בקו הגמר. בין הסיפורים, הרי זו הדלפה מכוונת של הפרקליטות. לפחות את זה אנחנו יודעים, שזה בוודאות מהפרקליטות או מהמשטרה, ולא מהצד של ההגנה, כמו שהם תמיד תנו. אז יש פה עבירה פלילית, שאנחנו מבקשים לחקור אותה, ולראות מי מדליף את זה, כי זה קודם כל מוסכם שזה לא יכול לבוא. אתה יודע איזה... תחכו ממה להם, הם רצו בבוקר של ההדלפה להעביר את הדיסקים להגנה כדי שיוכלו להגיד שאולי זה הגנה. בוא, יש לנו פה פרקליטות שמדליפה שקרים להשפיע על המשפט, ולדבר הזה אני לא אתן יד, חד וחלק. טוב, בוא נעבור למה שקורה בכנסת. אנחנו שמענו מאריה דרעי כשדיברנו איתו על שרי הליכוד לשעבר, הוא אמר, עם יואב קיש אני יודע לעבוד, אנחנו רצים ומנסים לעשות מה שאפשר. אני שואל אותך, האם בדיעבד, כמי שמתרוצץ כאן בין ועדות הכנסת, ההחלטה הזאת להחרים את הוועדות לא הייתה טעות, כי אפשרתם לקואליציה לרוץ כברת דרך. שלא לומר אפילו קצת ילדותית, כי אתה יודע, המשחק הזה של לא להשמיע את כולכם, הרי רוב ממילא אין לכם, אז מה התועלת בהחרמה? שסתם לא תשמיעו את כולכם. אבל בוא נפריד. אתה צודק שאם לא היינו באים לוועדות, גם בתקופה של העשייה, אז יש פה בעיה. אבל אנחנו, אחרי שחזרנו מה שנקרא, מהפגרה, והתחיל הדיון האמיתי על החקיקה, הייתה הנחיה מי שרוצה יכול להגיע לוועדות. עשינו הרבה עבודה בוועדות, היו ח"כים שהיו בוודאי גם בולטים בעניין הזה, ולהצביע, שזה הדבר היחיד. אפילו שמנו חבר אחד בכל ועדה כדי שנוכל לעשות התייעצויות סיעתיות, לא נלאה את המאזינים, את הצופים בפרטים, אבל השתמשנו בכל הכלים הפרלמנטריים. על מה ויתרנו? ויתרנו רק על זכות ההצבעה, שבמילא יצרו בה רמיסה כן, לוגית. אבל מה שמדהים זה שדווקא בוועדה שהיא ועדה פריטטית, שאין לשום צד רוב, אותה אתם עונים להקים, ועדת האתיקה. לא, אבל האתיקה, א', לא קשורה בכלל למה שקורה בתקציב. דיברנו על התקציב. אז אני אסביר לך עוד דבר. תראה עכשיו,
אני ברגעים אלה יורד עכשיו מוועדת הכנסת, שהם עושים דיון על הוועדה של הקנאביס שרוצים להקים לשרן השכל. הם רוצים שם פער של שניים. עכשיו, מה הם עשו? הם לא נתנו מקום לנציג יהדות התורה. בא נציג יהדות התורה, הוא אומר, איך יכול להיות שאתם לא נותנים לי מקום? יש לכם סיעות יותר קטנות שמקבלו. אז נתנו לו נציג, והורידו נציג של ציונות הדתית. אמרו, נוריד מהציונות הדתית. באו הציונות הדתית, אמרו, אנחנו, הם עכשיו רוצים להוריד מהליכוד, במקום שלושה נציגים להוריד לשניים, כמו שיש ליש עתיד. זאת אומרת, 30 מנדטים ו-17 מנדטים, זה אותו דבר. תקשיב, אני אגיד לך בצורה חיפה. אבל דווקא ועדת האתיקה היא ועדה פריטטית. איימן עודה, תקף את איתמר בן גביר פיזית, בגללכם, הוא לא יכול להיענש. תכף אני אענה לך על ועדת האתיקה, אבל שים אותה רגע בצד, היא נושא בפני עצמו. הוא לא קשור, אני מסביר לך. תתעלם, אני מתייחס לנושא הרבה יותר מהותי, על רמיסת הייצוג הפרלמנטרי בכנסת, על זה, עזוב ועדת האתיקה, היא לא מייצגת, היא באמת חצי-חצי, היא פריטטית, לכן זה נושא אחר, תכף נדבר למה אנחנו בוחרים לא להשתתף בו, נושא בפני עצמו. דבר על הדבר הכי כבד, למה הבית הזה מתנהל ככה עכשיו, למה אנחנו בפיצוצים כל הזמן, כי הם רמסו את העיקרון הדמוקרטי, אני אסביר לך את זה בצורה מאוד פשוטה, הליכוד קיבל 30 מנדטים, יש עכשיו ועדה של קנאביס, נגיד של 16, היינו צריכים לקבל מתוך זה 4, נותנים 2. מעניין, חייבים לציין, רגע, מעניין, חייבים לציין שכל הוועדות אתם מחרימים, אבל קנאביס כולכם רצים, אף אחד לא מוותר על ייצוג. זה לא זה, נתת לך עכשיו ועדה שהם מקימים עכשיו, עזוב אותך ממה שהיה. זה הומור, בסדר, תסתכל. לא, אני לא, זה לא, אני מדבר איתך, זה לא הומור, אותי זה לא מצחיק. הדבר המרכזי שהבית הזה מרוסק, זה החלטה שלהם לרסק את הייצוג שלנו בוועדות. זה מנע מאיתנו להצביע, אנחנו לא נבוא למשחק מחור, פער של 2 ו-3 חברים בוועדה של 15, שהכנסת פה כולה בין 120 יש להם 61-59. הזוי, לא מוכן לקבל את זה, נתנגד לזה, אנחנו נותנים עכשיו הצעה משלנו, שמדברת על פער של אחד בוועדות, עם ייצוג הולם לליכוד, אני מקווה שאם הם יבואו באמת רוצים לעשות פה סדר, שיקבלו את ההצעה הזו, ואז הכנסת הזו תחזור לעבוד. זה לגבי זה. אתה רוצה לדבר על האתיקה, נדבר על האתיקה. אתה נדבר תכף על האתיקה. רגע, שיענה על האתיקה, אם כבר. בבקשה. רגע, רוצה את זה. טוב, נדבר על האתיקה. האתיקה הוא כלי חשוב, הוא פריטטי, הוא עניין מהותי. מה הכוונה? אני לא מוכן, ולא רק אני, שאת הרמיסה הזו בוועדות נשאיר, אבל באתיקה נשחק משחק. לא, אם אנחנו לא פותרים את נושא הוועדות שמפריע לנו, למה שנעזור להם? הם רוצים את ועדת האתיקה לפתור. אני לא מוכן להיות באירוע. האתיקה עוזרת לכם, לא? כי אתם בעצם יכולים שם להטיל סנקציות, נגיד כמו שהבאת הדוגמה על איימן עודה. אולי במסגרת השיתוף פעולה של הליכוד עם המשותפת, אתם פשוט דואגים שאיימן עודה לא יקבל עונש. א', אין שיתוף פעולה עם המשותפת. יש שיתוף פעולה, אתה יכול להגיד, הוא לא בכל נקודתי לפי חוקים. אולי גם במקרה הזה. אבל אני אגיד לך מה קורה פה. בוא, אנחנו גם לא תמימים. האתיקה הזו תנוצה לרעה, כמו שהם מנצלים כל דבר פה לרעתנו, ואתה רואה עובדה שכבר עכשיו היושב ראש מנסה למצוא איזה תחמון, להעביר אותה על הראש שלנו, הם הולכים להשתמש בה נגדנו, ולנו ברור, אני רואה את ההתנהלות, אז עד שהכנסת הזו לא תחזור להתנהל, אני לא אתן להם עוד כלי לפגוע בי, אני בטוח שהם ישתמשו באתיקה, רק בשביל לפגוע בנו, לא בשביל לטפל במקרים של האלימות של איימן עודה. תשמע, אני שומע אותך מדבר בלעת, מכל הלב, אבל אתה לא משתמש בטרמינולוגיה של דודי אמסלי. ואני שואל דווקא אותך, אתה הרי הובלת בדישתו את הקמפיין של גדעון סער, האם לא בגלל הקולות האלו, כמו של דודי אמסלי, לא עברו 3-4 מנדטים מצד לצד, ובדרך הזאת הם לא יחזרו? אתה יודע, זה מדהים. כי למה זה מדהים? האמירה הזו של הקולות של דודי אמסלי. בוא נשאל אותך שאלה. אני אומר לך, ביטוי לשים את השמאלנים במכלאות, זה ביטוי שאני מתנגד לו, בסדר? אגב, הוא לא אמר את זה. או! והכי מפתיע בכל הסיפור שדודי אמסלם ממש לא אמר את זה. זה פשוט שקר מכוער של התקשורת על הראש של דודי אמסלם. למה? למה? כי זה קל, כי זה קל להתקוף אותו. מה דודי אמסלם אמר? הדיבורים שלו הם דיבורים גסים גם ככה. עכשיו, אני לא יודע, לכל אחד יש את הסגנון שלו, לדודי את הסגנון שלו, לי את הסגנון שלי. מה שדודי אמסלם, מה שדודי אמסלם רואה פה, וזה אני מסכים איתו לחלוטין, זה מה שאמרתי לכם עכשיו, רמיסה טוטלית של הזכויות שלנו, בין אם זה במליאה בלזרוק אותנו, בוועדות בלזרוק אותנו, בייצוג בוועדות, דברים האלה לא נעשו מעולם. כל אחד מתבטא מדם ליבו. אני אומר לך, אם הוא היה אומר את המשפט הזה, ששמאלנים צחסים במכלות, הייתי יוצא נגד זה. מכיוון שהוא לא אמר את זה, מכיוון שזה שקר. הוא אמר, מי שמתנהג אלינו, הוא גם לא אמר יוצאים משפטים, הוא אמר ככה. הם מתנהגים כמו זאבים, הוא לקח את האנלוגיה הזו. אתה יודע מה המשמעות של זאב? זה זאב, זה אומר שהוא טורף,
והוא משתולל, והוא עושה מה שהוא רוצה, וצריך לשים אותו במכלה, אחרת זה מאבד שליטה. אז אני אומר לך, הם באמת מתנהגים כזאבים. אתה גם חושב ככה? אני חושב בהחלט, וברמה עקרונית, הם עושים פה מה שהם רוצים, לא מכבדים שום דבר מהמוסכמות שהיו פה שנים רבות. התחלנו בשיח על הוועדות. דודי אמסלם צודק. חד משמעית. ואתה אומר כמו דודי אמסלם, כשאנחנו נחזור לשלטון, אנחנו ננקוט באותה מדיניות כלפיכם. קודם כל אמרתי לך, כל אחד יש את הסגנון שלו. דודי ישתמש בסגנון שלו, אני משתמש בסגנון שלי. אני אומר לך, אבל את המהות של העניין, אנחנו רואים אותו דבר עין בעין. יש פה התנהלות שערורייתית, ניצול של רוב קואליציוני, כדי לשבור פה את כל הכללים בבית הזה, ולצערי זה הביא את המקום הזה למקומות קשים מאוד. אבי הזכיר מקודם את גדעון סער, שהיית ראש המטה שלו בבחירות הפנימיות. הוא בחר לעזוב, אתה בחרת להישאר. ברמה האישית, אולי החברית, אני לא יודע מה הקשרים ביניכם היום, אתה מבין את ההתנהלות שלו אחרי שהוא נפגע אישית כל כך קשה מנתניהו? לא, אני גם אמרתי את זה בצורה מאוד ברורה. תראה, יש הבדל בין גדעון סער לנפתלי בנט בדבר אחד. נפתלי בנט שיקר ורימה את כל הבוחרים שלו. גדעון לפחות אמר, אני לא אלך עם נתניהו. וזה הבדל בעיניי הוא מאוד מהותי. אבל הוא גם אמר שהוא לא ימליך את הצד השני. לא, אז היו עוד שקרים אחרים לכל אחד מהם והרבה, אבל הדבר המהותי, לא, הוא אמר שהוא לא ייתן ללפיד לדעתי. הוא קרא לזה, הוא אמר איזה, כמו איזה סיפור, אמר כמו אליזה בארץ הפלאות, לא יודע. הוא חזר בו, יומיים. היה לו איזה תיאור שכאילו זה משהו שלא יקרה, אבל לפחות הוא אמר משהו שבנט שיקר בצורה מובהקת. אנחנו יודעים שהוא שקרן, כי אנחנו יודעים שהוא גם תכנן את כל המהלך הזה. אז זה שימינה פשוט שקרה ורימתה וגנבה קולות לטובת כיסאות, זה בעיה שמאוד קשה לנו לקבל אותה. גדעון, איפה אני, הביקורת שלי כלפי גדעון, שהשנאה שלו לנתניהו כל כך קשה, שהוא פוגע בימין ובעמדות אידיאולוגיות. זאת אומרת, הוא לקח את כל האידיאולוגיה שלו. דיברת איתו? אני לא דיברתי איתו לדברים האלה. הפסן אותה בצד, וכל האידיאולוגיה שלו כרגע זה רק שנאת נתניהו. מה זה אומר אבל על נתניהו? שכל כך הרבה אנשים שהלכו איתו כברת דרך. אוהו, איזה רשימה. גדעון סער, אביגדור ליברמן, יועז הנדל, צביקה האוזר, שקד, בנט. בלי סוף, גדעון סער. תראה, יכול להיות ביקורת כלפי נתניהו, אף אחד לא אמר שהוא מושלם, וזה יכול להיות אלף ואחד דברים. אני לא משנה כמה ביקורת יש לי כלפי מישהו, צריך גם לזכור את הטוב, ונתניהו גם עשה לכל אחד מהאנשים האלה המון טוב, בסדר? כולל אלקין, שאני גם אותו מעריך, אבל מה שהוא קיבל מנתניהו עם באמת קרבה עצומה, אני לא יודע, אבל לא משנה, שם בצד... אבל הוא נבעת, לכן הוא עזב. שם בצד בסוף, לא משנה כמה טוב קיבלת או כמה רע קיבלת, אני מאמין, פחות בפוליטיקה, אולי אני הנאיבי האחרון שנשאר, בסדר? שבפוליטיקה צריך להיות לך אידיאולוגיה, והיא צריכה להיות יותר חזקה מהאהבות והסנאות האלה, ואתה צריך להוביל את המהלכים שלך בשביל המקומות שחשוב לך, ולמצוא את עצמך בממשלת שמאל מסוכנת לזהותה של מדינת ישראל, שמוכרת את הערכים שלה אחד אחרי השני, בשביל כיסא או בשביל שנאת נתניהו, בעיניי זה דבר שאסור שיקרה. כן, אתם מדברים כל הזמן על זה שהיא מוכרת את האידיאולוגיה, אתם מתכוונים בעיקר על המחירה לערבים, והערבים אתה מתכוון על רם. אבל אתם... אני מדבר בזה... לא רק על זה, אני מדבר על ממשלה עם גורמים פוסט-ציונים, עזוב רגע אנטי-ציונים כמו רם, נכון, אבל פוסט-ציונים כמו מרץ, עם שלילת הזהות היהודית, עם שבירה של הסטטוס קוו... אבל עזוב את מרץ ורם, המשותפת, המשותפת, כל ההצלחות שלכם כאופוזיציה, זה שיתוף פעולה שלכם עם המשותפת. כל הניצחונות שלכם במליאה, זה אתם... עם המשותפת דיל. אגב, ורוב הדברים לטובת המשותפת. א', תבין, אני לא יודע להגיד... בית חולים בסכנין. אני לא יודע להגיד... כל הדברים האלה. אני לא מוכן לקבל... יעצה ועדת חקירה בנושא המורים וכולי. אני צריך להתנגד לבית חולים בסכנין? אם זה יסג למשותפת, אז... לא, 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 סליחה, אני שואל אותך עניינית. לא, אז מה, אני לא מבין את הבעיה. אנשים אומרים לי, מה... אנחנו תומכים... רגע, סליחה, תמתין לתשובה. עכשיו הוא מונה לי. אני לא שונא ערבים. ואני לא מתנגד לבית חולים בסכנין, ואם צריך, צריך לעשות את זה. דעתי, הטעות קשה של הקואליציה שהם החליטו להתנגד סתם. אני לא פוסל עניינית את הדחקיקה הזו. יש הבדל גדול, שום דבר אידיאולוגי של המשותפת לא יעבור ולא עבר, אבל בסוף, כשאתה מסתכל, וזה אני כן מתחבר לשאלה שלך, יש פה קואליציה בסך הכל של 67 נגד 53. זו המציאות, ובדיוק משם זה בא. ולכן, כשהם 67 נגד 53, לדוגמה, היום, חוק מגבלת כהונה, זה 67 נגד 53. אל תהיה מופתע אם זה עובר, זה יעבור. אבל מצד שני, במקומות שבהם אנחנו מצליחים עניינית, אני אומר עוד פעם, אני לא שונא ערבים ואני לא אהיה מזה שיתנגד לבית חולים בסכנין בגלל שזה ערבים. לא, אבל מצד שני, שם אתה רואה שלהם יש בעיות, כי אז הפער מצטמצם. הקואליציה כן, היא 67-53. קורונה לסיום, כמי שהיה במערכת הבריאות כשיצאנו מהגן השלישי, הנה, העובדה שאנחנו שואלים את זה כשאלה האחרונה אומרת שבשורה התחתונה, בנט הצליח. כן.
בלי סגרים, כמו שהוא. נתתם את התחושה כשהייתם בשלטון, שאם אתם לא תהיו, העולם יקרוס. והנה, כולנו חיים, נושמים, עולם כמנהגו. מה שאנחנו נתנו זה הישג מדהים של מדינת ישראל, שיצא ראשונה מהגל השלישי, הבאנו לפה חיסונים שאי אפשר היה לדבר על זה בכלל, ואני מסרתי מפתחות כשהמדינה הייתה בלי קורונה, נקודה. זה היה ההישג הגדול, אני הרגשתי סיפוק אישי מאוד משמעותי מהעניין הזה. בנט עבר גל רביעי, מיותר, עם 1,700 מתים, שאתה עכשיו לא סופר לי אותם, ואני אומר לך שהיינו יכולים לחסוך הרבה מהם, בהתנהלות שונה קצת של הממשלה הזו, וזה חבל לי, ואף אחד לא דיבר על סגר, ולא צריך להגיע לסגר, ואם מישהו עוד פעם מדבר על סגר, זה אסון. היה צריך לעשות מספר פעולות מצומצמות, אם אתם רוצים אפשר להאריך על זה, בתחילת הדרך היית מרסן, יש שני דברים שצריך לעשות בקורונה, בסדר? וזה נכון גם לעתיד, לחסן ולרסן. את החיסונים הם התחילו חודש מאוחר, אבל הם התחילו. מילא, נגיד, החודש הזה היה אפשר לחסוך כמה מאות הריסון מתים. הריסון עד היום כמעט. הריסון הם לא עשו כלום. כל מה שרצינו זה קצת ריסון, דברים פשוטים. לא יכול להיות שתחנת הרכבת בנדבג פתוחה, שנוסעים שחייבים בידוד, עולים על הרכבת ומתפזרים ומדביקים בכל הארץ. יש דברים פשוטים. זה גם מתקופתכם, גם את נתניהו ישימו בדבר הזה. בוא. אני אומר לך, לתקופתנו, אנחנו נלחמנו בפעילויות בנתב"ג, עד כדי כך שבג"ץ הכריח אותנו לפתוח. אז עזוב, אני לא רוצה להיכנס למה שהיה, אתה יודע מה? לאור התנהלות הממשלה. נכשלנו לגמרי בקורונה בתקופתנו, לא משנה. בוא נדבר על הגל הרביעי, על הגל הרביעי כישלון מוחלט של 1,700 מתים, שלא היו צריכים לקרות, תבינו את זה. אף אחד לא דיבר על סגר. אתה חושש עכשיו מגל חמישי? תראה, אני לא יודע אם הגל חמישי יגיע עכשיו. אני חושב שיש החלטה משמעותית שמדינת ישראל לא קיבלה, והיא החלטה לא פשוטה. וזה מה עושים לגבי המעברים, כניסות ויציאות. אין ספק שברגע, וזה המצב כיום, שהעסק פתוח, הגל החמישי יגיע, ועוד חס וחלילה גם כנראה עם מוטציה שתהיה עמידה לחיסונים. ולכן הדילמה הזו, אני הייתי נכנס ועושה עליה ניתוח. הייתי אומר, האם אני רוצה לקבל גל חמישי שעומד גם נגד חיסונים ולשלם את המחיר, כנגד זה שאני מחזיק את הכניסות ויציאות פתוחות כרגע בצורה לא מרוסנת, וזה לא מרוסן. כן. חבר הכנסת יואב קיש, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. משה, את האורח הבא תרשה לי להציג בבקשה, בכל זאת, אחרי עשור של זוגיות בתוכנית רדיופונית, לכבודו לי לארח כאן אותך, יעקב ריבלין. ערב פרשן, טוב, אבי. היסטוריון, ערב טוב לך. ערב טוב, משה. תשמע, אתה מהעיתונאים של הדור הקודם שעוד סיקרו מקרוב את פרשיות אריה דרי. וכולנו זוכרים את השיח אז, האם הוא צודק או טועה בזה שהוא נכנס בפרקליטות ובמשטרה, ואולי אם הוא היה מחבק אותם, זה היה נראה אחרת. והנה עכשיו, בסיבוב השני שלו, הוא נוהג בדיוק כמו שהיו כאלה שאמרו לו אז לעשות. מנגד, נתניהו הוא זה שמאמץ את הגישה של דרי אז. ובימים האחרונים יש את ההדלפות פתאום על מה שקורה עם אריה דרי. יכול להיות שגם בסיבוב הזה הסתבר שדרי הקודם צדק, והחיבוק של הפרקליטות ושל היועמ"ש ושל המשטרה לא ממש מניב פירות. במשפט אחד אמרת שתי אורך אחורות שהגישה של דרי החדשה צודקת. הרי דרי בסיבוב הקודם, מה קרה איתו? הוא התגרה בעיתונות, היא התגרה בפרקליטות, בסופו של דבר הוא הגיע לכאן שהוא הגיע לשנתיים בכלא. נתניהו אותו סיפור, עוד הפעם הריב עם מנדלבליט, והקשיחות הזאת שלא נתנה לו להגיע להסדרי טיעון ופשרה, יחס, הייתי אומר, כמעט אלים של עורכי הדין שלו, שחלקם הוחלפו אחר כך, ביחס לפרקליטות, ותראה מה עובר על נתניהו. נתניהו, כמה שדרי סובל כרגע, הסבל של נתניהו הוא פי כמה וכמה. תפרו לו שלושה תיקים, אחד מאו שניים הם לא יחזיקו מעמד, אז נזכרו כבר להביא כגיבוי את תיק 1000 עם הצמיד הנוסף, שהוא יהיה כנראה הקלף המכריע. דרי, לעומת זאת, אני לא בטוח שההשהיה היא נגדו. כי מה שקורה כרגע הוא שמנדלבליט מנסה למצוא לו פתרון. הרי מנדלבליט רצה להרשיע אותו, הוא יוכל לעשות את זה בקלות כבר לפני שנתיים. יש כל הזמן מגעים לפשרה, יש כל הזמן מגעים להסדר טיעון. אבל אם רוצים שיהיה קלון, זאת אומרת, רק שנייה, אני אשתם רגע, לפני הקלון. קודם כל חקירת דרי התחילה לפני חקירות נתניהו, כמו שאתה אומר, זאת אומרת, אם אתה מסתכל כרונולוגית ואם הצדק איתך, אז דרי היה צריך להיות עכשיו כבר באמצע כתב אישום, באמצע הליך. השאלה היא מה אתה, ואני יודע שאתה ככה קצת יודע מה שקורה מאחורי הקלעים, בטח מהצד של דרי, האם באמת הוא קיבל על השולחן, אתה יודע מה, מתחת השולחן עסקה שכוללת קלון, ירידה מהבמה וסגירת כתב האישום בעצם. בזה רגע זה שאנחנו יושבים כאן, עורכי דינו של דרי, ממשיכים לנהל מסע ומתן עם הפרקליטות, על קלון הם לא מוכנים להתפשר, הם מוכנים להתפשר על דברים אחרים, ירידה מהבמה אין על מה לדבר. ועל זה נמצא שלב, נקרא מה שנקרא שלב המיקוח. אבל השלב הזה לא יכול להימשך עוד הרבה זמן, כשמנדלבליט בעוד חודש, חודש וחצי עוזב. ינואר. ולכן אנחנו צפויים להודעה עד אז. ואם אני רוצה דוגמה, דיברת... זה ברור?
כן, זה ברור. היה כבר יועצים משפטיים שישאירו את ההכרעה לבאים אחריהם. אתה לא יכול להשאיר הכרעה שש שנים ולהעביר אותה לבא אחריך. אתה יכול להשאיר הכרעה שאתה התחלת לדון בשנה האחרונה ועוד לא סיימת. אבל כשיש לך תפוח אדמה לוהט על השולחן שש שנים, אתה חייב לגמור אותה. אבל אני רוצה ברשותך... אפשר לומר שמנדלבליט עשה את מה שעשה לו שי ניצן, השאיר אותו במשך 6.5 שנים על הגריל, כדי שהוא וכל חברי סיעת ש"ס יהיו נחמדים איתו. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה היא שמנדלבליט, דווקא בגלל היחס הטוב של דרעי אליו, מצד אחד, מצד שני הלחץ האדיר של הפרקליטות נגדו. ולמה הפרקליטות נגדו? לא רק בגלל שהוא דרעי ולא רק בגלל שהוא ש"ס, אלא בגלל שזו כבר פעם שנייה. הם הרי מסתכלים אליו בעצם כאל אדם שלא היה צריך בכלל להיות בחיים הפוליטיים. איפה מצאנו שר שהיה בכלא, אדם שהיה בכלא וחוזר להיות שר? זו מבחינתם מה שנקרא רצידיביזם. זה אחד שחוזר לזירת הפשע, לכן הם רוצים לחסל אותו בכל דרך. זה הצד של הפרקליטות. זאת אומרת, אתה עדיין מאמין שמנדלבליט, ככל שזה תלוי בו, היה רוצה לסגור לדרעי את כתב האישום? הוא אמר את זה, זה לא אני המצאתי. יצאו הדלפות. אימת הפרקליטות. רביב דרוקר אמר את זה. אני אגב גם שומע. רביב דרוקר אמר שמנדלבליט אמר שאם הוא היה יודע מלכתחילה מה יצא מזה, הוא לא היה פותח חקירה בכלל. ולדעתי, אם אני יכול להוסיף עוד משפט, גם הסיפור של הבלון של הקלון שהופרח, זה הגיע מכיוון הפרקליטות כדי להפעיל לחץ על היועץ המשפטי לממשלה. עכשיו, לנו יש מזל גדול בנוגע לפרקליטות. אנחנו לא זקוקים להדלפות, יש להם דוברים רשמיים. יש כמה כתבים שלא אזכיר אותם כמה משמן, שהם מדבררים משמית את הפרקליטות. אתה שומע אותם, אתה רואה מה עובר בגלגלי המוח של יד בן ארי וכל החבר'ה שם, וגם ההדלפות כמובן מכוונות. אז אנחנו יודעים מה הפרקליטות רוצה, אנחנו גם יודעים מה מנדלבליט רוצה, כיוון שלפני שנה וחצי הוא דלף בשמו, והוא לא הכחיש את זה בשום פורום, שהוא חושב שצריך לסגור את התיק הזה. בין שני הכתבים האלה, הלחץ של הפרקליטות והרצון לסגור לדרעי את התיק, מנדלבליט נמצא והכרעה תהיה תוך ימים שבועות. זה מעבר אחד מדרעי לדרעי. כן. אבל הפעם בהקשרים פוליטיים, כן, בבקשה. טוב, תשמע, אני לא יודע אם זה דווקא דרעי, יש שמועות שדווקא מהצד האשכנזי. יש באמת ח"כ או ח"כים, נציגים חרדים כאן בבניין הזה, שמפלרטטים עם הקואליציה, או שזה שמועות של אנשים שרוצים שזה יהיה אמת, והם כבר מתגברים את זה על סטריואידים? המילה פילטרות, בייחוד בימים האלה, אולי לא ראויה כל כך לשימוש. הייתי אומר שיש, כן, הייתי אומר שיש ח"כים... השבוע עם יוסף ואשת פוטיפר. בדיוק, יש עוד הרבה פרשיות. אנחנו רואים כאן שיש שתי קבוצות. לא, אבי נתן מושג חדש באדם שצריך להרגיל את עצמו תמיד לדבר לשון נקייה. הוא קשור לפרשת השבוע, לא לפרשיות השבוע. בדיוק. יש לנו כאן, יש שתי קבוצות של חברי כנסת. יש את הקבוצה הלוחמנית. הקבוצה שאומרת, יערג ועל יבור, אני לא רוצה לדבר איתם, לא רוצה לשמוע אותם. המייצג שלה זה אחד שמישהו נוגע בו בכתף מהצד של הממשלה, הוא עושה ככה וכולנו יודעים במה מדובר. ויש את הצד הפרגמטי. עכשיו, דגל התורה גם כן מתחלקת בין שתי קבוצות, שבראש הקבוצה הקיצונית עומד חבר הכנסת משה גפני. למה? כי הוא איבד את הג'וב? כל פרשנות נכונה, גם כי הוא איבד את הג'וב, וגם שהוא שייך לדור שרגיל למלחמות, ויש לזה עוד הרבה מאוד סיבות. ויש את הצד היותר פרגמטי שיעקב אשר מייצג אותו, ומייצג אותו אולי בנאדם סיים את מקלב, פינדרוס נע בין הכתבים. עכשיו, באגודת ישראל החלוקה הרבה יותר ברורה. ליצמן, יארג ועל יעבור, רפורמים, אנטיוכוס. כלב, הוא אמר, כלב. אנטיוכוס, המן. מה זה אגב השפה הזאת? לא זוכר שחברי כנסת חרדים, בטח מיהדות התורה, מתבטאים ככה. נכון, כמו שלא שמענו חברי כנסת מהליכוד כמו דודי אמסלם. אנחנו נמצאים בתקופה של הקצנה. יש פה קואליציה שדורסת. יש פה קואליציה שלא מתנהגת לפי הכללים. ומה נשאר לאופוזיציה? לצעוק. אז אלה שמטבעם צעקנים יותר, צועקים עוד יותר חזק. על זה לשאול. זה הגדרה פרופורציונלית למצב... אבל היה באמת חבר כנסת ששקל, או לפחות ניהל מגעים, על הימנעות במסגרת הצבעות. בוודאי, בוודאי, אני פרסמתי... מי? מיליארד שם. שמות, היו שני חברי כנסת שקיבלו מסמך שבו הקואליציה מבהירה מה היא מוכנה לתת להם כדי להימנע. שמות, למה לא אומרים? שמות, נאמר שמות. מאגודת ישראל, אז... ליצמן זה לא. רגע, הוא מוכן להעמיד שמות, למה ללכת באלמינציה? המסמך היה לעיניהם של שני חברי כנסת, חברי כנסת הרב ישראל אייכלר וחברי כנסת הרב מאיר פרוש. הם ראו אותו, הם העלו את השאלה למועצת גדולי התורה אם לקבל את זה או לא. אגב, ליצמן בעצמו, אם לא הזכיר שמות, הודע שהיו חברי כנסת באגודת ישראל ששקלו את זה, העלו את ההצעה למועצת גדולי התורה, וזו מצידה אחרי דיון ממצה שנעשה בטלפוני בין הבתים ובשלוחים שרצו מכאן לכאן, החליטה שהיא לא מקבלת את ההצעה. זו הצעה מדהימה. היא כוללת קרוב למיליארד שקל של הטבות שמעולם לא קיבלו בקואליציה, אבל היה לה מחיר כבד. המחיר כבד היה פירור שורות האופוזיציה.
כי אם אגודת ישראל הייתה מקבלת אותו, היו קוראים שני דברים. ראשית, יהדות התורה הייתה מתפרקת. דגל התורה הבהירה להם חד משמעית. אם אתם מקבלים את ההצעה הזאת, אנחנו לא יותר ביחד. בית האופוזיציה הייתה מתפרקת, והקואליציה הייתה מחזקת את השלטון שלה לארבעת השנים הבאות. זו הסיבה שדחו את זה. השאלה היא, בהמשך הדרך נראה חבירה כזאת, אבל אני רוצה בזמן שנותר לנו, אתה יודע מה, הזכרת את זה בקריצה. סליחה שאני מפיל את זה עליך, אבל אני מרגיש שאנחנו חייבים להעלות את זה כאן, מה שלא תמיד אפשר במסגרת המגבלות הטבעיות בתוך העיתונות החרדית. ואנחנו רואים את הפרשות, לא נתייחס, תדע, אין הרשעה, אין כתב אישום, אבל איך אנחנו מסבירים לילדים, למשפחות שלנו, את הסיפורים האלה שצצים בתוך החברה החרדית, ואני שואל אותך, האם לא הגיע הזמן ליצור מעין פורום תקנה חרדי, שיעשה סדר ולא נצטרך... שאלת פה כמה שאלות, מה פורום תקנה או איך אנחנו מסבירים? השאלה הראשונה קשה יותר. איך אנחנו מסבירים? אז בפרשיות הקודמות שהיו לנו, זה ההוא מקובר הגופות, ואותו ראש קבוצה מרחוב שומר, החומה השלישית, אז ההסבר שלנו היה מאוד מאוד פשוט. הסופים יעשו גוגל במימן. כן, זה לא שייך אלינו, אלה לא מהמיינסטרים, זה קבוצות שלא שייכות אלינו, זה היה בסדר. האירועים האחרונים שלא נפרט אותם, כי לכל אחד יש חזקת חפות, נוגעים יותר אל המיינסטרים, ופה באמת קשה מאוד להסביר את זה. אם כי רוב הציבור לא ידע את החשדות האמיתיים, וכולנו מקווים שזה יתבדע. אבל כאן זה באמת נגיעה בתוך המיינסטרים, ועל זה אנחנו צריכים לומר, כי יצר לב האדם רע מנעוריו, והכלל הזה חל על כולם, בין אם הם רמי מעלה או בין אם הם פשוטי עם, והכישלון חל לאורך כל הדרגים. אנחנו אומרים כל בוקר, אל תביאנו לידי ניסיון. למה? כי התובנה של התורה ברמת הנפש האנושית, שאדם שיש לפניו ניסיון, הוא לא עומד בו. אז לא צריך להיכנס לניסיון. יש לנו כלל אחד איך לא להגיע לידי ניסיון שלא עומדים בו, אין אפוטרופוס לעריות. אבל אני שואל, האם אנחנו עכשיו נמצאים בתקופה של המיטו החרדי, זאת אומרת שדברים יצופו, יעלו, ואולי יהיה איזשהו שינוי. תשמע, אנחנו נחשפים כאן להתנהלות של שנים, שכנראה אנשים גם ידעו ממנה, והסתירו והשתיקו. אני לא יודע אם זה קשור לתופעת המיטו, אלא קשור יותר לתופעת חדירת הרשתות החברתיות. המיטו כנראה גם הוא פועל יוצא של רשתות חברתיות, אבל אצלנו זה בעיקר רשתות חברתיות, קבוצות הוואטסאפ, הפייסבוק, וכל האתרים שהרבה מאוד חרדים נכנסים אליהם, ושם הסיפורים עולים, ואותם אי אפשר להשתיק. פעם בעבר היית מסתדר עם היומונים, השבועונים לא עוסקים בזה, כן. ממילא תחנות הרדיו יכולות אסור להם להזכיר את הנושאים האלה, הנושאים צפים, והם צפים ברמה כזאת, שאתה רואה אברכים ששוקדים על תלמודם ולא אמורים לדעת שום דבר, עוצרים אותך בבית כנסת, וכשמדברים אותך, שואלים פרטים בפרטי פרטים. ושוב נזכיר רק, חזקת החפות עומדת לכל אחד, אפילו לא מדובר בחקירות משטרה, אלא בפרסומים עיתונאיים. שבעקבות הפרסומים האלו, יש צעדים של המיינסטרים החרדי, כולל העיתונות החרדית, ערוצי הרדיו החרדים, זאת אומרת, עושים צעדים רק על בסיס הפרסום הזה, אנחנו מאחלים לכולם זכאים, וזה אני חושב שאלוי חיובי בתקופה הזאת. כן. אתה אומר, אין רע בלי טוב, הרשתות חברתיות בעיקרם לא מביאות טובה, יש בה הרבה לשון הרע וחילות, אבל לפעמים גם הכלי הזה... יוצא משהו טוב. יכול לצאת משהו. יעקב ריבלין. של הארץ, שהם אלה שחשפו את זה. כן, יעקב ריבלין. תודה. אם כי לא הייתי אומר שהם עשו את זה לשם שמיים. כן. ואבוי לציבור החרדי שעיתון הארץ צריך לנקות את האהובות שלו. יעקב ריבלין, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. ערב טוב. פרשת השבוע, פרשת וישב, לסיום אבי, איזה דבר תורה אתה השבוע מביא לנו? אני אעזוב דבר תורה. לפעמים מה שצריך זה רק לקרוא את הפסוקים, אני רוצה להתחבר לחלק האחרון של שיחתנו, על ההשתקה שהייתה עדיין. והיה עם שמוע? לא, שפתאום מדברים על נושאים שלא דיברו, ואפשר לפתוח את פרשת השבוע, פרשת אשת פוטיפר ויוסף, ולראות שיש נושאים שצריך לדבר עליהם. גם אם אתה חושב שלא צריך לדבר עליהם, כולל לפעמים כניסה לבית האסורים, לפעמים בצדק, לפעמים לא בצדק. איפה השלב של בין סתם השתתפות בלינץ' לבין משהו שחובה וצריך לעשות? אני שואל את עצמי שבוע. אני מאחל שכל מי שזכאי יצא באמת זכאי. אתה מכיר את הבדיחה הזאת שהגיעו, אמרו לרב קניבסקי, הגיע אחד העסקנים, והוא אומר לו, אני מאחל לך שהצדק יצא לאור, הוא אומר, רק זה לא, רק זה לא. אז נאחל שיצאו זכאים, אבל זה ששברו את הטאבו הזה של השתיקה והתחילו לדבר על נושאים כאלו, זה לברכה, ואתה רואה, מי שקורא את פרשות השבוע, רואה שחזל אף פעם לא הסתירו שום דבר. מה שצריך לדבר, צריך לדבר בצניעות, בעדינות, אבל לא להשתיק את מה שצריך לדבר עליו. כן, מה שקרה, קרה, ואם לא קרה, צריך לדאוג שלא יפיצו שמועות סתם, ואנחנו כמובן לא כאן על תקן השופטים. תודה רבה, אנחנו מסיימים את שחור לבן לערב, תודה רבה אבי, תודה רבה לצוות מאחורי הקלעים. ניתן לצפות בנו גם באתר בחדרי חרדים, אתר ערוץ 7 ואתר אקטואליק. אנחנו יהיה כאן בעזרת השם שוב יום שני בשבוע הבא.